השבת בערוץ 10. טוב, קיץ עכשיו חם, החופש הגדול בעיצומו, ורבים מבלים עם הילדים בבריכות. בדיקה שעשינו בכמה בריכות ברחבי הארץ, העלתה ממצאים מדאיגים. הנה הכתבה של אסף אוזן, גלי לב חיימוב ונוגה ניר נאמן. התקן עבור הבדיקה הזאת הוא בין 0.8 ל-2. כלור קשור, פירושו של דבר, כלור שנקשר לכל מיני חומרים שנמצאים במים ומזהמים את המים. נמצאות אלה דברים שיוצאים מהגוף, בדרך כלל. תכף נשים את זה במכשיר ונראה מה התוצאה שתתקבל. מה אנחנו בסך הכל מבקשים? מקום שבו הילדים וגם אנחנו נצטנן קצת מעומס החום. אף אחד לא רוצה לחזור הביתה עם וירוסים, חיידקים, זיהומים, צריבות בעיניים ובאור או קשיי נשימה. תכירו את אבנר רוזנגרטן, כימאי, מנהל המכון למדע פורנזי. מאבנר ביקשנו לבדוק מה באמת קורה בבריכות בארץ. תמונת המצב שקיבלנו עגומה למדי. קודם נחייל את המכשיר, נאפס אותו. בריכת כפר רזיאל בהרצליה. גלי התחקירנית שלנו מבריחה החוצה על פי הנחיות הכימאי שלנו בקבוק מלא מים. הקריאה היא 3.46, שזה ערך מאוד מאוד גבוה. וכבר בבריכה הראשונה התוצאות בעייתיות. כמויות הכלור אסטרונומיות. זה אומר שאת נכנסת לאמבט כלור, ובוודאי העיניים של הילדים מאוד צורבות. חשוב לדעת, אם רמת כלור כל כך גבוהה, משרד הבריאות אמור לסגור את הבריכה. לא צריך לדאוג לניקיון, אבל צריך לדאוג לבריאות של האנשים, כי בין היתר אנחנו נושמים את הכלור הזה. בריכת כפר רזיאל בהרצליה פשוט לא עומדת בתקן. קאנטרי ברנע באשקלון, בחוץ חם ונראה שהמתרחצים מאוד נהנים מהמים בבריכה המוצלת, אבל דגימת המים עלולה להעלים מהם את החיוך. הבדיקה של בריכת ברנע באשקלון מראה על כמות של כלור חופשי 0.68, זה נמוך מאשר התקן. למרות שהעיניים לא יצרבו אחרי השחייה כאן, אין מה לשמוח על כמות כלור כל כך קטנה. זה אומר שאין מספיק כלור כדי להילחם בכל המזהמים האפשריים שנמצאים בתוך המים. זה אומר שהמים מלוכלכים. קאנטרי ברנע באשקלון, חבל. המים מזוהמים, הבריכה לא עומדת בתקן. ספורטן זיכרון בזיכרון יעקב, המתחם כולו נראה מטופח ונעים, ומה מתחת לפני המים? כמות הכלור בבריכה תקינה לחלוטין. למרות שכמות הכלור עומדת בתקן, היא גבוהה אבל היא עומדת בתקן, המים עצמם מזוהמים. אבל כשממשיכים לנתח את התוצאות ומגיעים לשאלת ה-pH, מדד החומציות, כאן העניינים מתחילים להסתבך. החומציות שלהם מאוד מאוד גבוהה, וזה אומר שיש הרבה מאוד חומרים שהם מזהמים בתוך המים. ברמת חומציות כה גבוהה, הוראת משרד הבריאות היא ברורה, לסגור את הבריכה. ספורטן זיכרון יעקב, המים פשוט לא נקיים. כאשר לא שמים מספיק כלור במים, יש סכנה של זיהום. וזו סכנה שהיא יותר משמעותית לבריאות הציבור. הולמס פלייס רשת מכובדת ומוכרת. מה קורה בבריכה שלהם בחיפה? 1.56, זו תוצאה תקינה. בבדיקות שלנו כמות הכלור תקינה, רמת החומציות עומדת בתקן, וגם המים נקיים מזיהומים. הולמס פלייס חיפה, הבריכה ראויה לרחצה. אין מה לומר על הבריכה הזאת, עומדת בתקנים. זה מאוד משמח לדעת, אנחנו במקום בטוח, נכון? שוב קפיצה דרומה, הפעם לקאנטרי של העיר יבנה. תקן הוא עד 2, ואנחנו פה ב-2.99. כמות הכלור הקשור בתוך המים, זה שסופג אליו כל מיני מזהמים, היא 0.3, אז זה פי 1.5 מעל התקן המותר. זה אומר שגם יש המון כלור מצד אחד, וגם המים מלוכלכים מצד שני, כלומר, יש המון מזהמים בתוך המים, המים מאוד מלוכלכים, ולמעשה הכלור פה לא עושה את העבודה שלו. מנהל פארק המים ביבנה ביקש לצאת אלינו, והופתע מאוד מהתוצאות. אז המצב פה באמת הוא פחות טוב מבריכות אחרות. פחות טוב? פחות טוב מבריכות אחרות. יכול להיות שהגיע איזה קבוצה, עשתה קצת פיפי באותו רגע. גם יכול להיות. כי היום יש קצת קייטנים, אז יכול להיות ש... אבל אז אולי כדאי לעשות את הסירקולציה קצת יותר, להפעיל יותר חזק כמה שבוע. בקאנטרי של צהלה, כמות הכלור שנדגמה הייתה נמוכה מדי. התוצאה המתבקשת,
המים בבריכה לא נקיים. זה כמעט פחות מחצי מהתקן. ברמת גן ביקרנו בבריכת מרגנית. כמות הכלור הייתה תקינה, גם החומציות בסדר גמור, ובכל זאת המים לא יצאו לגמרי נקיים. 1.85. בכלור הקשור עברנו את התקן. למה הוא כפול מהתקן? כי נכנסו פה אנשים ללא מקלחת או... אבל את זה אפשר לדעת מראש? לא, זה לא דבר שאתה יכול לדעת מראש, אתה רק יכול למדוד אותו בדיעבד. מרגנית כמעט עומדת בכל התקנים, אבל כמעט זה לא מספיק. סטייה מתקן רשמי של בריכות היא דבר אחד, אבל חריגות שהן ממש מסוכנות לבריאות הציבור, זה כבר סיפור אחר. בבריכה הזאת, בריכת שרונית ברמת השרון, גילינו הפתעה מסוג אחר. חומצה שנקראת חומצה ציאנורית, נתגלתה בכמות שבגינה יש לסגור מיד את המקום כולו. מה שנוגע לחומצה ציאנורית, אם שותים מן המים האלה, יצירת אבני כליה. התקן מאפשר חומצה כזאת ברמה של 50 מיליגרם לליטר. ב-80 מיליגרם לליטר בריכות נסגרות, התוצאות שלנו 113 מיליגרם לליטר. כן חשוב להקפיד על התקנות, כשהרמה חורגת מהתקן, לסגור את הבריכה. השורה התחתונה בבדיקה שלנו, רק בריכה אחת מ8 עמדה בכל הפרמטרים, ואלו הן רק 8 מתוך אלפי בריכות בישראל. ברמה הסטטיסטית באמת התמונה היא ממש ממש לא טובה, עם 7 מתוך 8 יצאו עם נתונים לא טובים. פשוט תמונה עגומה, ואנחנו החופש הגדול עוד לא נגמר, אבל אני רוצה לקחת אותך ישר אל התגובות, כי יש לנו תגובות של כל הבריכות. תגובת פארק המים ביבנה, הם טוענים שהבדיקות שמבצעת המעבדה עבורנו תקינות לחלוטין לאורך כל הזמן, ומעולם לא נמצאה חריגה בכמות הכלור החופשי ברמה שאנחנו טוענים. הבדיקות שלהם מתבצעות מדי 3 שעות באופן רציף, הם לא ראו משהו חריג לא לפני ולא אחרי הבדיקה שנערכה על ידינו. תגובת קאנטרי צהלה, המועדון נבדק באופן אקראי 3 פעמים בחודש על ידי משרד הבריאות, וכל הבדיקות עומדות בתקן. תגובת קאנטרי מרגנית ברמת גן, אנחנו מקיימים 5 בדיקות ביום, ובהתאם לתוצאות מוסיפים כלור כדי לשמור על התקן. בזיכרון יעקב אומרים לנו כי נעשות בדיקות של משרד הבריאות מדי שבוע. עיריית רמת השרון, לגבי בריכת שרונית, טוענים נערכו בדיקות מחמירות על בסיס יומי. לאחרונה אף נערכה בדיקת פתע מטעם משרד הבריאות, ורמת החומצה הציאנורית עומדת בתקן. תגובת בריכת רזיאל בהרצליה, הכניסה לבריכה על ידינו נעשתה ללא אישור והבדיקות נעשו ללא הסמכה. ותגובת קאנטרי ברנע באשקלון, מהבדיקות שהם ערכו, עולה שהבריכה עומדת בכל התקנים. טוב, מעניין. כולם עומדים בתקנים. תודה רבה, נוגה ניר נאמן. תודה.